יפה, אז עכשיו אנחנו יכולים להגיד ערב טוב לכולם וברוכים הבאים למרחב כנפי הרוח. ברוכים הבאים לשידור הזה שכבר קרוב ל4 שנים אנחנו עולים כל יום שני בערב, ב8 בערב, לזום חינמי שמאפשר, בואו תגידו לי אם כולם, אני רואה פה הודעה ששומעים חלש, אני מקווה שזה לא אצל כולם, תסמנו לי אם אתם שומעים טוב, תרימו יד פשוט. שנראה, יופי, מעולה. אז אולי זה אצלך מי שרשמה, יופי, תודה רבה שאתם מעדכנים אותי. אז כן, אנחנו במרחב כנפי הרוח, כבר קרוב ל4 שנים, אנחנו עולים בקביעות כל שבוע ביום שני ב8, מה שאנחנו עושים פה זה בעצם להכיר לכם כלים שיחזקו את החוסן הפנימי, יאפשרו לנו לצמוח עוד ועוד, להיות במודעות ותודעה גבוהה שתאפשר לנו לחיות את החיים כאן בבהירות ולשנות את הגישה שלנו לחיים, לראות דברים אחרת, וזה ממש ממש תורם, ואני שומעת את המשובים שלכם, זה מאפשר לי להמשיך עוד ועוד. אז הערב אני ממש ממש שמחה שאיך שהצעתי לשושנה, אז ישר היא הסכימה ואמרה כן, וזה כל כך נהדר זה יוצא ממש כמה ימים לפני ראש השנה, תענוג אמיתי. אז מי שלא מכיר אותי, אני נירה שלום, ברוכים הבאים לקליניקה שלי, כאן בכפר סבא, ומה שאני עושה זה יחד איתכם לגלות מי הנשמה שבחרה להגיע דרככם, איזה שיעורי חיים היא ביקשה, ומה השליחות שלה כאן, מה היא באה לעשות כאן, ולאט לאט אנחנו מגלים את זה בקבוצות, גם במרחבי לב של גילוי ערוצי התקשור, ושם באמת אנחנו רואים, מגלים ניסים ונפלאות, וזה מאפשר לנו להיות ולחיות את השליחות שלנו, ודרך אגב נשאר עוד מקום אחד בקבוצה שנפגשת בזום, ומתחילה ביום רביעי הקרוב. אז מי שרוצה להודיע לי בפרטי, ומעבר לזה יש את המפגשים אחד על אחד, וכמובן מרחבי לב לתהליכים גבוהים, תקשור משותף, ואני חוזרת ממש יום חמישי, חזרתי מריטריט, קסם אמיתי שהיינו בסיני, בהר סיני היינו, וזה היה מרטיט, אתם לא יכולים לתאר לעצמכם מה שעברנו שם, ובעקבות זה אני מוציאה קבוצה להר סיני, לתהליכים גבוהים שנעשה שם, תהליכים שבהם אתם תהיו בשליחות שלכם. אז מי שרוצה, זה גם גברים, גם נשים, אז גם להודיע לי בפרטי, אני אשלח תאריכים מתי זה יצא לפועל, ויש עוד קבוצה שיוצאת לריטריט בסיני, שזה באמת להביא את עצמנו למקום גבוה יותר, לשחרר ולנקות מאיתנו את כל מה שלא נחוץ לנו, ובאמת קרו ניסים ונפלאות, עדיין אני קוראת את ההתכתבויות וזה מרגש אותי מאוד מאוד מאוד, אז, והודעה אחרונה, זה שהטבת החודש לספטמבר, אז כרגיל לפני ראש השנה, אני מאפשרת לקבל קריאה לפוטנציאלים לשנה החדשה, אז שוב, לשלוח לי שם ושם האמא, ואז אפשר יהיה לקבל את התקשור הזה, את המסר הזה, וכמובן שאני אעלה את ההטבות בסיום הערב עם ההקלטה. סיימנו עם ההודעות, אז אני רוצה להגיד ערב טוב שושנה, אז קודם כל תפתחי את המיקרופון, הוא סגור, תפתחי אותו. כבר, אני כל כך שמחה, ואני רואה שהמון המון אנשים הצטרפו בעקבותייך, לא שומעים אותך, לא שומעים, המיקרופון סגור. תפתחי אותו, בואי נראה שאת יכולה, אז רגע שנייה, נראה שאת קורסט. אוקיי, תנסי עכשיו. יפה. אז בואי, שושנה. בבקשה. תודה רבה. קודם כל, אני מאוד שמחה להיות כאן איתך עוד פעם, זה מרגש. תודה. שמעתי גם אורנה, גם על התהליך שעברתם, שהיה מאוד מאוד בהר סיני. כן. יופי, כן. אחלה. טוב, אני אספר קצת על עצמי, מי שלא מכירה אותי, ועל התהליך, בעצם למה אני כאן עם מפתח.
המפתח לראש השנה, שהרגשתי שאני רוצה לתת אותו כאילו להרבה מאוד אנשים. טוב, אז קודם כל אני כבר 30 שנה מלמדת, מטפלת, מתקשרת. הוצאתי לאור 2 ספרים מתוקשרים, אחד מהם הוא אבני החוכמה דבר הבורא, שכולו ספר מתוקשר, זה התחיל בתקשור עם הבורא, את כל התהליך של הבריאה, סיפור שאנחנו לא מכירים, ומה שהוא אמר זה שבעצם זה ידע שהסתירו מאיתנו הרבה מאוד גלגולים, מאות אלפי גלגולים. הספר כולו בעצם מה שהוא מביא, קודם כל הוא כולו מתוקשר, בהתחלה עם הבורא ואחר כך יש את המלאך אוריאל עם החלק של הספר, ברח לי השם, והמלאך מיכאל עם כל החלק של הסיפור של אבני החוכמה, שזה בעצם, הוא מדבר על ילדי אינדיגו שמוצאים את האבנים של לוחות הברית הראשונות, אלה שמשה שבר כשהוא ראה את העגל, ובעצם החיבור של כל אבני החוכמה האלה אמור ליצור בעצם צופן מאוד מאוד עוצמתי, של לעזור לחבר את האנושות לאחדות, להרמוניה. הספר בעצם מה שהוא נותן לנו, אנשים מדברים על היזכרות ועל ממש הרגשה של צמרמורות ואנרגיות מאוד מאוד חזקות בגוף, של היזכרות וכל מה שמדובר שם. הוא בעצם אומר מי אני ולאן אני הולכת. זה הספר הראשון. הספר השני יצא ב-2017, זה ריפוי עם המלאך מיכאל, חיבור לנשמה, שהוא כולו בעצם ידע שבא לאפשר לכמה שיותר אנשים לרפא את עצמם. וזה מדהים, אפילו מצאתי את עצמי מדברת עם נער בן 15, שהוא שואל אותי מתי אני מוציאה את הספר הבא, כי הספר הזה פשוט עזר לו מאוד בכל האירועים שהוא עבר מול ההורים שהתגרשו. זה היה מאוד מרגש, כי חשבתי שאני מדברת עם אמא שלו, בסוף הסתבר שזה הנער. הוא אומר לי, אני נער. אז זה ספר שנותן המון ידע ואפשרות איך אני מטפלת ומרפאה את כל הטראומות ואת כל האירועים שאנחנו חווינו. בתוך ה-30 שנה האלה קיבלתי גם המון ידע מהמלאך מיכאל, מהמאסטר מטאטרון, מהמאסטר חנוך, שיטות ריפוי שאיתם עבדתי במשך כל ה-20 שנה, שהם חיבור לנשמה, חיבור לזוגיות הקוסמית, חיבור לשפע וחיבור לבורא. עד 2010 המלאך מיכאל היה המדריך האישי שלי, ב-2011 המאסטר חנוך הפך להיות המדריך שלי, אני בדיוק חזרתי אז ממסע ביפן, אוסטרליה וניו זילנד, שנשלחתי לשם כדי לפתוח בארות אנרגטיים ולשחרר חסימות שהעולם החושך סגר אותם, ואז מישהי שאלה אותי למה דווקא בניו זילנד חסר לנו מה לעשות פה בארץ, ואז המאסטר חנוך ענה לה שבעצם הבאר שפתחנו בניו זילנד מחוברת דרך המים העמוקים לירושלים, משם הם שלטו בירושלים. אז בדיוק כשחזרתי מהמסע הזה, זה היה מסע מטורף של 3 חודשים, נסעתי לבד, הם כל הזמן היו איתי. אני הרגשתי שאני נמצאת בפלנטה אחרת לגמרי, אבל זה היה מעיר לעיר, מעיר לעיר, מדהים. ואז המאסטר חנוך הפך להיות המדריך שלי, והתחיל להוריד לי גם כן המון ידע. הדבר הראשון שהוא עשה היה לבקש ממני לעשות קבוצה של מאסטרים, 10 מאסטרים, שהוא הוריד בתקופה מאוד מאוד ספציפית, ידע שמחבר אותנו להתעוררות שלנו, לידע הפנימי. ואת הידע הזה הקלטנו, ובעצם הוא הפך להיות קורס דיגיטלי, שהיום אני נותנת אותו גם לקבוצות שלי, כדי שהם בעצמם יעשו את העבודה שאז עשינו. ב-2013 התחיל התהליך עם מפתחות חנוך, הוא פשוט, המאסטר ביקש ממני לעזוב הכל, קורסים טיפוליים, ורק הוריד ידע וידע וידע, שאני כבר בסוף כבר צעקתי, די, אני לא יכולה יותר, כאילו זה כבר היה
מין רוויה שהגוף שלי לא יכול להכיל את כל התדרים האלה, ואז הוא צוחק איתי והוא אומר לי, טוב, אפשר סיפור? ואז הוא התחיל לספר לי סיפורים, ומסתבר שיש ספר של המאסטר חנוך, של סיפורים שלו, אמנם שונים ממה שהוא סיפר לי, אבל זה היה מדהים. ואז אחרי שאני נרגעתי קצת עם הסיפורים, וכמובן הסיפורים מאוד רוחניים, מאוד אנרגטיים, מאוד גבוהים, בעצם כל השנה הזאת הורדנו את כל הידע של מפתחות חנוך לידע עילאי. מה שהוא אמר זה שהידע שקיבלתי הוא נקרא הקבלה הנקבית, ואת ההגדרה של הקבלה הנקבית הוא הגדיר בצורה כזאת. הקבלה שתגיע דרכך היא הקבלה הנקבית. אין האנרגיה הנקבית מגדירה הגדרות, ואין היא קובעת כללים נוקשים להתחברות לעולם הרוחני. היכולת הנקבית היא היכולת להכיל כלים רחבים בעלי רגישות גבוהה, ויכולת להתמיר אנרגיות קשות לאנרגיות רכות. זה בעצם, הספר היה כבר בסוף 2013 מוכן, כשהוא ביקש ממני לשלוח את זה להוצאות לאור, כולם התלהבו מאוד, ואז אני שואלת אותו, אוקיי, באיזה הוצאה להוציא? אז הוא אומר, לא, עוד לא. אני אומרת, מה עוד לא? שנה שלמה לא נתת לי לעבוד, לא לעשות שום דבר רק את זה, ועכשיו אתה אומר לי לא. הוא אומר, כן, את לא מוכנה, האנשים לא מוכנים, הזמן לא מוכן, האנרגיה לא מוכנה, אני יודע לך. 10 שנים הספר היה במגירה, כמובן שאני ונתתי גם לתלמידות קרובות שלי, שהם עשו אצלי גם את האילינג מטפלים, של חיבור לנשמה, והשתמשנו בסמלים. ובאפריל 23, בדיוק 10 שנים מ-13 ל-23, המאסטר חנוך והמאסטר מטטרון ירדו, והם אמרו, עכשיו הספר הזה צריך לצאת, עכשיו את צריכה גם לפתוח קבוצות כדי להעביר להם את הידע הזה, ילדי אינדיגו צריכים לקבל את זה, וזה היה פשוט מדהים. קודם כל, המאסטר מטטרון בשנים האלה שאני עדיין לא עבדתי עם הסמלים ועם המפתחות, הוא בעצמו העביר לי ידע נוסף לספר שנקרא מפתחות המאסטר מטטרון, ריפוי אנרגיית הסרטן. כמובן שגם לי היה מאוד קשה לקבל את המידעים האלה, ובדיוק כשסיימתי לקבל את הידע של המאסטר מטטרון, אז הוא אמר לי, עכשיו מתחילים עם המפתחות חנוך. הדבר המדהים היה שהוא הוציא קריאה לילדי האינדיגו, ובתוך שבועיים היו לי 3 קבוצות מדהימות של ילדי אינדיגו, אחד, פרח מדהים, שממש הם הרגישו את הקריאה מבפנים. הוא אמר, אלה נשמות שלפני שאת ירדת, הם סיכמו איתך שאת מורידה את הידע, והם צריכים לבוא לקחת את זה ממך. אז זה היה ככה. פתחנו 3 קבוצות במקביל, תהליך מרגש, התחושה היא כמו של פיילוט, כמו של משהו שקיבלנו חומר, קיבלנו ידע, ועכשיו אנחנו מתמירים את זה דרך החוויה שלנו בתור בני אדם. זאת אומרת, איך אני לוקחת את הסמל, את המפתח הזה, את האנרגיה הזאת, ומכניסה אותה לריפוי. עכשיו, הידע שהוא העביר, המאסטר חנוך, הוא ידע מאוד מאוד עמוק, הוא עובד על רבדים של מקור המחלות הכי קשות שיש באנושות. על הסרטן ולחוד, זה המאסטר מטטרון לקח עליו בעלות, אבל הוא מדבר על מחלות אוטואימוניות, על ריפוי של אונס, על ריפוי של דיכאון, על ריפוי של דברים שהם בעצם אנחנו הולכים איתם מזמן שאנחנו נפרדנו מהבורא. וכל הפרידה הזאת היא בעצם יצרה לנו, למשל, הוא אומר, הדיכאון זה לא מחלה של בן אדם מסוים, זה כל המשפחה. כל הנשמה בדרך כלל מכילה את זה. כמובן כל אחד ברמה אחרת שלו, אבל המקור זה בעצם הפרידה מהבורא. ששם הנשמה בעצם חוותה את המקום הזה של כאילו הפחד, שאנחנו לא נוכל לעולם לחזור לבורא.
שהמשחק הזה יוציא אותנו לגמרי מהאנרגיה שלו. אז המפתחות והאנרגיות שהוא נותן, הן עובדות על הנושאים האלה, עד רמת התא וה-DNA, יש סמל מיוחד שהתפקיד שלו זה לקדט מחדש את ה-DNA וה-RNA, שהניתוק ביניהם בעצם ניתק אותנו מהחלק האלוהי. ואז אנחנו בעצם כל החיים שלנו, שזה 70 שנה, 80 שנה, 90 שנה, זה כמות הסוללה שיש לנו, בגלל שהתנתקנו. אז אנחנו בעצם הולכים ומסיימים את זה, ועכשיו רוצים לחבר אותנו מחדש לחברת החשמל שלנו. אז זה הגדרה יפה. הוא מאוד מרגש. אני בעצמי כבר הייתי ממש עכשיו, השבוע אמרתי לנירה שאני אולי לא אעשה היום את הערב הזה, כי הייתי ממש עייפה כבר. והיום לקחתי את עצמי והתחלתי. אני ממש מעריכה את זה, וכולם מעריכים את זה. כי מחכים לך כבר מההודעה משבוע שעבר. כן, תודה רבה. אז זהו, בגלל שהייעוד שלי, ואני מרגישה אותו כל הזמן, הוא בעצם להגדיל כל הזמן את המעגל של האור. כל הזמן, אני נותנת המון תקשורים, היוטיוב שלי יש שם לפחות 100 תקשורים, ועוד כמה עשרות בפייסבוק שלא הספקתי לעלות ליוטיוב, שאנשים אומרים לי, אני כבר שנים על היוטיוב שלך, אני כבר שנים על האתר שלך, והם עושים עבודה. אז אותי זה מאוד מאוד משמח, כי אני בכלל לא בקטע, אני הוצאתי, נתתי, ועכשיו זה שלהם, וזה משמח אותי שזה משהו שיוצר וגדל עם עצמו. אז בגלל זה כשאת אמרת לי להוריד מסר על לפני ראש השנה, שנה חדשה, ועם כל מה שהולך איתנו כאן במדינה, שהוא לא קל ולא פשוט, החלטתי לעשות את הקטע הזה שאני רוצה לתת את אחד מהמפתחות הכי נגישים של חנוך, שנקרא הסכמה עילאית. מה שהוא אומר, יש לנו עוד זמן להסביר? בטח, עד 8:30 תני לנו הסבר, שנבין. אני רוצה להסביר קודם כל מה זה מפתחות. הוא אומר ככה, נפתחים מפתחות חדשים, נפתחים מאורות חדשים בשמיים, מפתחות בעלי עוצמה, מפתחות שיש בהם פתחים לבנים. הוא כאילו מסביר את זה כדי שנבין כמו החורים השחורים שיש כשכוכב קורס לתוך עצמו, יש פתחים לבנים ביקום, מקורות של אור, מפתחות חדשים, מפתחות חנוך. כנראה שהוא זה שיצר אותם, ובגלל זה הייתי צריכה לחכות 10 שנים עד שהם יהיו כנראה מוכנים, זה מה שהיה. פירוש המפתחות הוא שממקורות אלו יש זרימה אנרגטית חשמלית מהירה ומיטיבה אל עבר כדור הארץ. מפתחות אלו יש בהם קודים שניתן להזמינם או להשתמש בהם באופן פעיל על מנת ליצור כאן את מוקדי האור בתוך כדור הארץ. זאת אומרת, עצם השימוש שלנו במפתחות האלה והעבודת ריפוי שאנחנו נעשה עם המפתחות, אנחנו בעצם פותחים את המפתחות שנמצאים וממקדים אותם, מקרקעים אותם לתוך כדור הארץ. זאת אומרת, אנחנו בעצם הצינור שדרכו האור הזה עובר. על מנת להגן בתוך כדור הארץ ועם האדמה את המפתחות הממגנטות אליהן את האור, והופכות להיות מקור של אור קבוע ויציב. המטרה היא שבעצם כדור הארץ כבר יהיה מקור של אור בעצמו, לא שכל הזמן נצטרך לנקות ולטפל. עכשיו, המפתח שאני בחרתי בו, אמרתי, זה מפתח חנוך מספר 2, זה חיבור של ההסכמות העילאית והאנושית. מה זה הסכמה עילאית? בחירת נשמה בתדר מאוד גבוה, שההסכמה לה מביאה ליצירה של עולם חדש, תובנות חדשות. זאת אומרת, לפני שאנחנו נולדים, הנשמה עושה הסכמה מסוימת, ליצור דבר מסוים, זה משהו בתהליך שלי, בייעוד שלי, בחיים שלי. ומה שקורה, מה שהוא אומר, שהרבה פעמים הבחירה של הנשמה לא מסתנכרנת עם הבחירה של הבן אדם. כי האדם הרבה פעמים הולך יותר עם הרצון שלו, עם האגו שלו, עם מה שהוא חושב, עם מה שיש. הוא אומר, הידע הקדום מכיל בתוכו הסכמות עילאיות רבות, שאינן בכוח התודעה האנושית להכילן.
שינויים ברמת התדרים יוצרים שינויים ברמת ההסכמות העילאיות. העולם האנושי נפתח לידע הזה ברמות מאוד גבוהות, ומביא אליו את היכולת ליצור את המציאות שלו מחדש. זאת אומרת, יש כאן משהו שאנחנו מתחילים לחבר את ההסכמה העילאית של הנשמה עם ההסכמה הפיזית שלנו, האנושית, הנפשית, כן? הסכמות עילאיות נדרשות מאדם על מנת להירפא ולרפא את גופו, נפשו ורוחו. זאת אומרת, כדי שאנחנו נרפא, צריכה להיות הסכמה עילאית. מה בעצם המפתח עושה? הוא מחבר את ההסכמות האלה, גם העילאית וגם האנושית. הסכמות עילאיות מתחברות עם הסכמות אנושיות, והן אלה שמאפשרות הגשמה. זאת אומרת, כשאנחנו הרבה פעמים משקיעים המון אנרגיה, המון רצון, המון עשייה, לכיוון מסוים, אבל אין את ההסכמה העילאית לזה, אז אנחנו כאילו טוחנים מים, דוחפים את הקיר. וגם הפוך, כשיש הסכמה עילאית, אבל תכלס אני לא מקשיבה לנשמה, ואני לא הולכת עם הקריאה שלה, זה אותו דבר, אין הגשמה. ולכן החיבור של שניהם הוא זה שיביא לנו לידי הגשמה. חיבורים אלה ניתן לעשות באופן יזום, על מנת שדברים ייפתחו ויזרמו ברמות הפיזיות. חיבורים אלה חשובים על מנת לעזור לאנושות לעשות את השינוי. הסיבה לצורך הזה היא שנעשו הסכמות עילאיות, אך לא חוברו להסכמות האנושיות הפיזיות. החיבור של שתי רמות ההסכמות יגרום לשינוי להתגשם בצורה קלה ופשוטה יותר. הדרך לחבר הסכמות אלו, הסכמות עילאיות והסכמות אנושיות, היא על ידי מפתח חינוך מספר 2. אז אני אראה אותו, ואחר כך כשנגיע לזמן של המדיטציה, אז תוכלו. אני מציעה שתציירו לכם אותו. זה משולש. תראי לנו מקרוב. רואים את זה? תראי לנו יותר מקרוב. מה? תקרבי לנו יותר מקרוב. במצלמה. ואז לא תראו אותי. למעלה, רגע, רק שנראה את זה. תעתיקו לכם את זה קודם. אוקיי, משולש. למעלה יש אור אדוני, בצד ימין יש את אור השם, בצד שמאל יש את אור יהובה. אוקיי, באמצע אנחנו שמים את השם שלנו, השם הפרטי, זה מספיק, בשם אמא. ואני מידעת איזה הסכמה אני רוצה לעשות. במקרה פה רשמתי הסכמה להיות מי שאני. בסדר? שזה משהו קצת לפעמים ארטילאי לרוב האנשים, מי אני באמת? אבל ההסכמה הזאת היא פשוט מחברת את היכולות גם הפיזיות עם היכולות הנשמתיות, ופשוט להביא אותם לידי מימוש. אז אנחנו רושמים הסכמה עילאית ופיזית. להיות אני או כל אחד יבחר מה שהוא רוצה? להיות מי שאני. עכשיו, יכולות להיות הרבה הסכמות, למשל, אנשים רוצים להיות בריאים, אבל לא תמיד הם באמת מסכימים להיות בריאים. יש להם איזה שהם רווחים משניים מזה שהם חולים, ועכשיו כל המשפחה מתזזת אחריהם, דואגת להם, פוחדת עליהם, אוהבת אותם, ומשהו בתוכם מחזיק את זה. לא באמת מאפשר לריפוי להגיע. אז למשל, כדי שבן אדם יסכים להיות בריא, אני צריכה לעשות הסכמה עילאית ופיזית, זאת אומרת, של הרצון שלנו, להיות בריא. הסכמה, למשל, להאמין בטוב. כשאנחנו אומרים להאמין בטוב, הרבה פעמים השכל בא ואומר, איפה יש טוב מוחלט? כל פעם שיש איזה טוב, יש להם לידו עוד איזה אחד פחות נחמד. ובעצם יש לנו על כל דבר תשובה הפוכה למה שבעצם הנשמה רוצה. אבל כשאני מחליטה שזה מה שאני רוצה, למה אני צריכה לעשות את זה? כי אנחנו רוצים לצאת כבר מהתבנית של המטריקס של המימד השלישי. אנחנו רוצים כבר להתחיל להיות האדם שאנחנו יודעים שאנחנו יכולים להיות, בלי כל הפחדים ובלי כל הסבל ובלי כל הכעס ובלי כל מה שמלווה את המטריקס. אז גם לזה אני צריכה הסכמה. הסכמה לשחרר את המטריקס. הסכמה לשחרר את הפחד מתפקידו.
הסכמה לשחרר את הכעס מתפקידו, או איזה תפקיד יש לו לכעס. הוא שומר עליי, לא? אז זה בעצם ההסכמות שאנחנו עושים, וכמובן יש עוד הרבה מאוד הסכמות שהמאסטר חנוך נתן, שהם קשורים לדברים יותר גבוהים. יש כאן בקשות לראות את הסמל, אז אני מראה מה שאני... אור אדוני, אור השם, אור יהובה, השם נראה בת, איך? הסכמה עילאית ופיזית, להיות כדי שכל אחד יהיה מלא, כן. רק שתראו שוב איך זה עשוי. את מראה להם את זה. כן, ביקשו לראות את זה שוב, אז הנה. אז כל אחד פשוט יעשה לעצמו וימלא את השם שלו. תמה, אני רוצה לתת עוד דוגמאות, למשל, הסכמות שאנחנו עבדנו מעבר להסכמות האלה, שהן נראות כאילו מאוד טבעיות, מה אני לא רוצה שיהיה טוב, מה אני לא רוצה להיות בריא, אבל למשל, הסכמה להירפא ולהיות בריא לחלוטין, הסכמה לייעוד שלי, הסכמה להיות עשיר, הסכמה להיות מאושר, והיא לא רוצה להיות מאושר, אבל יש לו עוד 100 סיבות ליד זה, למה הוא לא מאושר. הוא נותן לעצמו לגיטימציה לא להיות מאושר. הסכמה להיות פתוח וזורם, הסכמה להתנהל מתוך היש, להיות יצירתי, להיות בורא, הסכמה לזוגיות הקוסמית, להיות אור, להיות אהבה, לאהוב, להיות נאהב, כן? זה כאילו השכל אומר, מה אני לא רוצה את כל זה? בטח שאני רוצה, כן? עד שזה מגיע לעשייה, והשם הזה נעצר. נכון, נירה? אני רואה אותך, בגלל זה אני מדברת איתך. השאלה היא, האם אנחנו יכולים לעשות לכל הסכמה סמל חדש? לא, זה לא סמל. הסמל הוא אותו סמל. וזה לא סמל, זה מפתח. כן, אבל כל פעם אנחנו רושמים משהו אחר למטה? לצייר אותו מחדש, כן. אני אסביר אחר כך איך אנחנו עושים את זה. כי זה חניכה. הבנתי. את הסמל אנחנו מציירים וכל פעם מתייחסים אליו מחדש. מה שמשתנה זה התוכן הפנימי. בדיוק. ההסכמה שאני רוצה שגם בעילאי וגם בפיזי יהיה לי אותו דבר. ואז מה זה יקרה? אנחנו נתחיל להגשים דברים. אז אני שוב מראה את הסמל, עשיתי אותו בצבעים קצת יותר חזקים, שיהיה ברור. אז הנה, עם כל השאלות, אז הנה, אתם יכולים לראות את זה יותר, את כל הפרטים. זה מפתח חנוך מספר 2, תרשמי. זה חשוב. כי המטרה היא, יש סמלים שיש להם המון שמות של הבורא בתוך זה, ואז זה קצת מקשה לזכור אותם. נכון. המספר הוא חשוב, כי אם אני שכחתי למשל את אור אדוני או את אור השם, הפכתי אותם למשל בסדר, עצם זה שאני אומרת מפתח חנוך מספר 2, אני כבר מתכווננת אליו. מבינה? לכן המספר הוא מאוד חשוב. אז אותו דבר מספר 5, מספר 6, למשל מספר 5... זה בפני עצמו הסכמה. ברגע שאנחנו יודעים שזה 2, זה כבר הסכמה. כן, אבל שוב, אם נניח טעית, שכחת מי נמצא בימין, מי נמצא בשמאל, והפכת אותם, אז משהו בכל זאת לא יעבוד. אבל אם אני אומרת מפתח חנוך מספר 2, אז התת מודע שלי כבר יזהה את זה. כן. יש מפתח, למשל, השחרור הקרמה עם הגוף הפיזי, שאנחנו פגענו בגוף, ובגלל זה גם יש את המחלות. אמרתי גם על הקידוד של ה-DNA וה-RNA, לטפל במחלות האוטואימוניות, במחלות קשות, כמו פרקינסון וכמו אלצהיימר וכל המחלות הלא נחמדות האלה. נוירולוגיות. הדיכאון עצמו, שהוא גם כן סמל מיוחד בשביל לשחרר את אותו דיכאון שהתחיל ברמת הנשמה. מרגש, לגמרי. מאוד. טוב, אז אנחנו נתחיל, אז אני אעביר רגע, אני אעצור הקלטה.